טוב, אנחנו נתחיל. שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. היום אנחנו מסיימות את השבוע השביעי של מה שהתחיל כרעיון של רגע בזמן מלחמה עם איראן, והפך למקום מפגש ומחאה ולמידה לרבים ורבות מאיתנו. והיום מתארחת אצלנו פרופסור מאיה נגב מבית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת חיפה. היא מתמחה במדיניות בריאות וסביבה וסוגיות של חוסן אקלימי. אתמול, בזמן שהכינה את המצגת, היא כתבה לי כמה קשה להכין את ההרצאה, וזה לא שלא ידענו, היא אמרה, אבל ההיקף של ההרס אפוקליפטי לגמרי. אני מאוד מודה לה שהיא באה לדבר על הנושא המאוד מורכב ונורא חשוב הזה, שנדחק לפעמים כאילו זה מותרות, זה משהו בדרגה שנייה, אבל הוא ממש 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 לא. מאיה תדבר במשך 8 דקות, ואחר כך נשאיר זמן לדיון. כרגיל, מי שרוצה לשאול שאלה, מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט, ואני אקריא אותה למאיה. תודה רבה, מאיה, שהצטרפת אלינו, ושעשי לנו קצת סדר. תודה רבה על ההזמנה. למלחמה יש השלכות חמורות על משאבי טבע חוצי גבולות ומערכות אקולוגיות תומכות חיים באזורנו. רוב המערכות בעזה קרסו עם השפעה נרחבת על בריאות הציבור והסביבה. היום ניגע בנושאים כמו מים, ביוב, אנרגיה, פסולת, שינוי אקלים, זיהום אוויר ורעש ועוד, ובאמת נעשה את זה ממש בקיצור נמרץ. כל תחום כזה ראוי למפגש משלו, וממש היום זה הקדמה. אני אשתף תמונות תוך כדי. מים. עוד לפני השביעי לעשירי, 97% מהמים בעזה היו מזוהמים ולא בטוחים לשתייה. לפני המלחמה מקורות המים העיקריים היו מי תהום, התפלה ומים מישראל ומצרים. עקב הפגיעה בתשתיות ובעיקר אספקת חשמל נפסקה התפלה, זרמת המים מישראל ירדה משמעותית, ויכולות שאיבת מים מבארות נפגעו מאוד בשל קושי להגיע ומחסור בחשמל. וכאן בתמונה רואים אנשים בתור למילוי מים ממשאית. ביוב. בעצם מתחילת המלחמה מערכות הביוב לא מתפקדות. חלק מהביוב מופנה למאגרים שחלקם נמצאים בסכנת גלישה. נראה שיש שימוש נרחב אך לא מספק בבורות ספיגה, וגם אלה נמצאים בסכנת קריסה, ויש בעצם סיכון נרחב של חשיפה של האוכלוסייה לביוב ושפכים, וגם חשש שביוב מחלחל למי התהום ועלול לזהם מי שתייה בזיהומים ביולוגיים וכימיים. פסולת, אין טיפול, בעצם כל מערך הטיפול בפסולת מוצקה קרס, ויש הצטברות של ערימות פסולת אדירות. כמו שאתם רואים, זה כולל גם פסולת מסוכנת וסכנה של התפשטות מחלות. אתגר סביבתי משמעותי נוסף הוא פסולת הבניין, שהלחימה גרמה ל53 מיליון טון פסולת בניין ותשתיות, שהם כוללים גם אסבסט ומתכות כבדות ותחמושת שלא התפוצצה, וגם חלקי גופות. בנושא החשמל והאנרגיה, רוב הייצור נפגע או נעצר. זה כולל תחנות כוח, גנרטורים ופאנלים סולאריים. התחנות והגנרטורים לא מתפקדים גם עקב מחסור בדלק, וכולם נפגעו גם מההרס. בהתאם נפגעו שירותים רבים שדורשים אנרגיה, מים, ביוב, פסולת, שירותי פסולת, בריאות, חינוך, תחבורה, כולל של רכבי סיוע. בישול מצריך את כמות האנרגיה הגדולה ביותר במשקי הבית, וזה מהווה אתגר יומיומי, תכף נגיע לזה. כשיש דלק משתמשים בגנרטורים, וזה לא אמין ומזהם. אפשר לראות כאן משמאל את מספר השעות ביממה שיש זמינות של חשמל בעזה, ומצד ימין את מקורות החשמל. כאן אפשר לראות מתקן לטיהור שפכים שפעל על פאנלים סולאריים, ובין השאר על פאנלים סולאריים שבעצם נפגעו, ומצד ימין אפשר לראות את השדה הסולארי. בנוגע לזיהום אוויר ורעש, אז כתוצאה מהריסת הבתים והתשתיות יש זיהום כבד שפוגע באוכלוסיות רגישות, חולים במחלות נשימה ולב, ילדים. רעש בלתי פוסק, אנחנו שמענו הרבה משורדי השבי על הפיצוצים הקשים שהם שמעו שם כל הזמן. בהיעדר ניהול פסולת, שריפת פסולת לא מבוקרת גורמת גם היא לזיהום אוויר.
עכשיו, מכיוון שאמרנו בישול זה הצורך העיקרי במשקי הבית בעצם לאנרגיה היום, ואם מי שמגיע למרכזי הסיוע מקבל אוכל שצריך לבשל, אורז, פסטה, חומוס, אז אנחנו שומעים, ניר חסון דיווח על זה שבעצם מבשלים אותם על פלסטיק, שורפים פלסטיק, שזה גם גורם לזיהום אוויר במחנות. בנוגע לאקלים וחום קיצוני, אנחנו יודעים שאנחנו באזור שהוא hotspot של שינוי אקלים, יש לנו גלי חום קיצוני שכולנו מרגישים אותם, הם ארוכים יותר, הם קיצוניים יותר, גם עכשיו אנחנו עומדים בפני גל חום, וזה תמונה מתחילת שבוע שעבר. אז חום קיצוני הוא בעצם סכנה לבריאות, הוא קשור ישירות לעלייה בתחלואה ותמותה, כולל עלייה בסיכון להתקפי לב, שבץ, מחלות כרוניות ומדבקות, בעיקר בקרב קשישים, חולים כרוניים, תינוקות וילדים עד גיל 5. מאזן נוזלים שלילי עקב שתייה מועטה, שזה המצב בעזה, מגביר את הרגישות להתייבשות, מכת חום ופגיעה בכליות, וניתן להניח שגם תת תזונה היא גורם סיכון עקב החלשות בעצם של כל מערכות הגוף, לרבות מערכות ויסות טמפרטורה. ההגעה למרכזי חלוקת המזון כרוכה בהליכה של מספר קילומטרים לכל כיוון, זה מאתגר במיוחד לאוכלוסיות פגיעות, ובעצם לכולם בכל מזג אוויר ובמיוחד בחום קיצוני, ובעזה אין אמצעי מפלט מהחום, אין מזגן או מאוורר או מקלחת, שמענו גם שאי אפשר להתרחץ בים הרבה מהזמן, ככה שאין מפלט, ואנחנו יודעים שגם חיילי צה"ל נפגעו והיו מקרים של התייבשות ופינוי לבתי חולים. לגבי המערכת האקולוגית, אפשר לראות כאן לפני ואחרי, בעצם 90% מהעצים במטעים החקלאיים, המעטים שהיו נפגעו או נחרטו, וכך גם רוב עצי הבר. אפשר לראות גם כאן מטעים למעלה וחממות למטה, לפני ואחרי. ויש עוד הרבה היבטים סביבתיים כמו זיהום ים ועוד, כל המערכת האקולוגית שגם ככה הייתה במצב רעוע לפני, היא בעצם נמצאת בקריסה ולא אספיק להיכנס להכל. אני כן רוצה להקדיש את השתי דקות שנותרו לי למה כן אפשר לעשות, ובעצם לספר על מיזם של מכון ערבה ללימודי הסביבה. אז בכובע אחר אני גילוי נאות יו"ר הוועד המנהל של מכון הערבה. בשיתוף עם עמותת דמור הפלסטינית, המכון מקדם סיוע הומניטרי בר קיימא בעזה, זה נקרא Jump Starting Hope in Gaza, זה קואליציה של כמה ארגונים. עיקר הסיוע תוכנן להיות בתחומי מה שנקרא WASH, שזה Water Sanitation, Hygiene and Energy Technologies. WASH זה Water Sanitation and Hygiene, ונוסף לזה גם הנושא של Energy, שהמטרה הראשונה הייתה, וזה עוד היה לפני המלחמה, להכניס לאזורים שהם מנותקי רשת, שלא מחוברים לרשת החשמל, המים או הביוב, אנרגיות מתחדשות וכל מיני מערכות, למשל הפקת מי שתייה אטמוספרי, מה שאנחנו רואים פה זה חברת ווטרג'ן, טיהור שפכים ואנרגיה סולארית. אחרי פרוץ המלחמה הוקמו על ידי היוזמה הזו מחנות פליטים לכ-12,000 איש, וסופק בהם סיוע ראשוני של מים, מזון, סמיכות, עזרה ראשונה ובניית שירותים, והמטרה הייתה להכניס טכנולוגיות בנות קיימא כאלה למחנות. זה התקבל אישור ממתאם הפעולות בשטחים, אבל עקב החזרה ללחימה הציוד עדיין בהמתנה במכולות בקרב שלום כבר מספר חודשים, וכספי הסיוע נותבו לרכישת וחלוקת מזון ככל שהתאפשר, מתוך תפיסה שהסיוע ההומניטרי הוא מעל מחלוקות פוליטיות, במיוחד בעיתות משבר. יש עוד ארגונים נוספים שפעילים בתחום ההומניטרי הסביבתי, כולל אקופיס ומכון מתווים, שהם מקודמים תוכנית שיקום בת קיימא ליום שאחרי. אני אסכם. זה דוח שפרסמנו ממש רגע לפני המלחמה, ובעצם הצבענו בו על האתגר של שינוי אקלים כהזדמנות יוצאת דופן לשיתופי פעולה אזוריים, צמיחה כלכלית בת קיימא והזדמנויות אדירות בתחומי כלכלה, חקלאות, מזון, מים, אנרגיה ובריאות, וגם קידום יציבות פוליטית אזורית. שינוי אקלים הוא לא עוצר בגלל מלחמות, ההפך. וגם אחרי המלחמה, ביום שאחרי האתגר וההזדמנות יהיו נוכחים. אני רוצה לסיים עם ציטוט של השגריר גדעון בכר, שהוא סיים ממש לפני מספר ימים את תפקידו כשליח מיוחד לאו"ם לשינוי אקלים, והוא אמר בריאיון אתמול ששותפים אזוריים נחוצים לשם יצירת חוסן אקלימי אזורי.
אז יש לנו גם, אני מקווה, צוהר לאופק. תודה. סליחה, מאיה, תודה רבה מאוד על הסקירה המקיפה הזאתי. יש לנו כבר שאלות. שואל אבי, מה מקור התמונות מעזה? ולאור קריסת הביוב, האם מספקים הדרכה לשירותי קומפוסט? האם יש... אז אני השתמשתי בתמונות מתוך דוחות בינלאומיים של ארגונים כמו האו"ם, וגם מתוך דוחות של מכון הערבה. אני אשמח מאוד לשלוח את כל המקורות וכל הלינקים, תשלחו לי מייל. לגבי שירותי קומפוסט אני לא יודעת, מה שאני מכירה בשימוש נרחב זה בעצם בורות ספיגה, פשוט חור באדמה בול פגיעה, ומעבר לזה לא ידוע לי אם יש שירותי קומפוסט, צערי. לאור, כותב עידו, תודה על האינפורמציה המדאיגה והמטרידה באמת שסיפקת, שזה נורא. האם הנזקים שתיארתם הפיכים? זאת אומרת, המלחת מי התהום, האם אפשר להשמיש בארות שהומלכו? יש נזקים שהם הפיכים ויש נזקים שלא. יש בעולם וגם בישראל שיקום של מי תהום, ויש דברים שאפשר לעשות ויש דברים שלא. אחד החששות בזיהומים כימיים הוא שיחסית קשה לנקות אותם, אבל גם לזה יש טכנולוגיות, זה לוקח הרבה זמן וכסף, ויש דברים שהם הפיכים עם הרבה השקעה ויציבות. אני רוצה לשאול, לנוכח הדיבור על כיבוש עזה, או העיר הומניטרית, והאם יש הכרה באחריות של ישראל או של הצבא לדאוג לדברים האלה, של הראש שאת מדברת? את לא יודעת. צר לי. כתוב פה שבשביל להכין קומפוסט צריך כמות של חומר יבש, קש, עלים, יבשים, גזם, ימש וכו', ולאור העובדה שחיסלו כמעט את כל העצים ברצועה לא נראה שזה מעשי. מישהו יניב מוסיף לנו אינפורמציה. עידו שואל, מה לגבי אפקט חוזר על ישראל? האם חלק מהנזקים יזלגו גם מעבר לרצועה? בהחלט כן. אז הסביבה אינה יודעת גבולות, אנחנו רואים את זה מנחלים שזורמים, מבעלי חיים וצמחייה, וגם זיהום סביבתי לא יודע גבולות, זיהום אוויר, מים, קרקע ורעש, ואנחנו יודעים למשל שמי התהום, האקוויפר מתחת לעזה ועוטף עזה הוא משותף, ובהחלט יש חשש גם באזור הים התיכון, יש חשש. בתחילת המלחמה היה חשש גדול מביוב שיזרום לים התיכון בגלל קריסה של מתקני הביוב ובעצם יגיע לאזור מתקני ההתפלה שלנו בישראל. החשש הזה הופרך מכיוון שמערכת הביוב בעצם בעזה קרסה ונפסקה ההזרמה לים, ותיארתי את המצב הנוכחי שם. אבל זה בהחלט יכול לקרות בים, באוויר וביבשה. אנחנו גם רואים למשל את זיהום הרעש, שכל מי שגר או מתקרב לרצועה יודע, אנחנו חיים על אותו תא שטח, וההשפעה היא חוצת גבולות, כשכמובן עיקר ההשפעה היא על מי שנמצא בעזה, וזה גם התושבים העזתים, וזה גם החטופים, שזאת הזדמנות להגיד שאנחנו חייבים להחזיר את כולם הביתה עכשיו, וזה גם החיילים, כולם חשופים לכל הזיהומים האלה. את יכולה לדבר, יש פה שאלה של אלכס, האם את יכולה לספר יותר על העבודה עם עמותה פלסטינית, זאת אומרת על העבודה שלכם? כותבת שהיא מניחה שיש אתגרים, איך אתם מתמודדים איתם?
אז העבודה של מכון ערבה לימודי הסביבה, שבאמת את העבודה עושים העובדים של המכון, עבודה מדהימה, ואני ככה רק מציגה, אבל לא לוקחת שום קרדיט. השותפות היא כבר קיימת מ-2018 עם עמותת דמור, זאת עמותה פלסטינית לקידום הקהילה והסביבה, וכבר באמת לפני המלחמה היו שיתופי פעולה, גם בגדה וגם בעזה, הוכנסו לעזה כמובן באישור תאם הפעולות בשטחים, מתקנים ליצירת מים מהאוויר, מתקן מדהים של ווטרג'ן שהוא גם נמכר בכל העולם, וגם פאנלים סולאריים, ויש גם ביוגז ומערכות טיהור שפכים שהן אוף גריד, וחלקם כבר היו בפעילות, בהיקף קטן, בהיקף פיילוט, אבל עבדו בשטח, ובעצם ממש מה-7 באוקטובר וה8 באוקטובר השותפים נפגשו, והיה ברור שממשיכים את שיתוף הפעולה, ששיתוף הפעולה הוא חשוב בכל עת ובעיקר בעת מלחמה, שעושים מה שאפשר. אז הסיוע, המטרה היא לתת סיוע בר קיימא, זאת אומרת לחשוב על יום שאחרי שהוא sustainable מבחינת מערכות אנרגיה, ביוב ומים, אבל כשאי אפשר להכניס מערכות, אז הסיוע הוא הומניטרי במה שהזכרתי של רכישת וחלוקת מזון מה שאפשר, משאיות מים, עזרה ראשונה וכדומה, בניית שירותים, שזה נושא חשוב. יש פה שאלה לגבי האם לחמאס יש עוד, זאת אומרת, את דיברת על קריסת מערכות את יודעת האם יש לחמאס שליטה על איזה שהן תשתיות מהדברים שאת מדברת עליהם? אני מצטערת, אני לא יודעת. אוקיי. שאלה נוספת, אחד הדברים אולי המצמרים ביותר שאת אמרת, את דיברת על זה שיש חלקי גופות בתוך הפסולת של הבניין. את יכולה קצת להסביר, מעבר לעובדה הבאמת בלתי נתפסת הזאת, מה זה אומר מבחינה סביבתית? קודם כל זה באמת אחד הדברים הכי מצמררים, וכמובן שכשנהרס בניין ולא כולם הספיקו להתפנות, אנחנו יודעים שהיו מקרים כאלה, אז זה מה שקרה. מבחינת בריאות וסביבה וסניטציה וכל הנושאים האלה, אז ברור שיש סכנה גם של מחלות. ממש אתמול הייתה כתבה בארץ על מחלה נוירולוגית מדבקת חדשה שמתפשטת ברצועה, ויש סכנות לבריאות בכל ההקשרים האלה. היו גם, אני חושבת שהיו דיווחים של ניר חסון בארץ על עוד מקרים שאני לא ארחיב עליהם כאן, אבל זה מקור טוב לדעת יותר. תודה. מה שואל עידו לגבי המצב של הים והדגה? האם העזתים ממשיכים לדוג, הם יכולים לדוג? האם הים יכול לצמצם את הרעב ברצועה? אז שוב, לצערי אין לי מומחיות בנושא הזה, אבל באמת המקור שלי הוא דיווחים מהתקשורת, והבנתי שיש הגבלות משמעותיות על יציאה לדייג, ושיש איזשהו פוטנציאל שזה יהיה מקור מזון בהיקף מוגבל, אבל כמובן שהדגה היא גם משאב מתכלה, ואני חושבת שאפשר לבנות עליה בכאלה סדרי גודל. קודם כל, דגה, אני רוצה ממכון ערבה, שמו לינק לתרומה לפרויקט שמאיה מדברת עליו, ואני יודעת שתמיד שואלים אותנו כאן על אפשרויות לתרום ואפשרויות מה לעשות, אז יש כאן לינק בצ'אט לפרויקט שמאיה דיברה עליו. ושאלה בעצם אחרונה, כבר היום כותב עירה, ישראל מזהמת את אקוויפר ההר עם מזבלות לא חוקיות ולא מפוקחות בגדה, קבורת חומרים סוללות, אלקטרוניקה
שמזהמים את המים לירושלים. אין גוף, האם יש גופים שמתריעים לגבי נזקים כאלה? הדרג המקצועי של הגנת הסביבה, יש מישהו שבאמת מתריע על זה, שדואג לזה, לצערי אני לא בדיוק יודעת מה הסמכויות הרגולטוריות בגדה בנושא הזה. זה נכון שיש זיהומים של מי התהום גם משריפה לא מבוקרת של פסולת אלקטרונית, ומי שעושה על זה מחקרים מאוד מאוד חשובים וחדשניים הוא פרופסור יעקב גרב מאוניברסיטת בן גוריון, אז אפשר לקרוא על זה עוד, אני ממליצה. כן, נדמה לי שהייתה אתמול כותרת, או שלשום, כותרת גם כן בארץ, השרה לאיכות הסביבה הגרועה שהייתה ביותר. זאת אומרת, כן, אבל זמננו תם, מאיה, זה היה מרתק ומאוד מאוד חשוב, ואני מאוד מאוד מודה לך שבאת לדבר איתנו. אנחנו יוצאים להפסקה של סוף שבוע, ונהיה כאן שוב ביום ראשון לשבוע שמיני של עיניים על עזה, עם דוברות מופלאות ומעוררות השראה במיוחד, רדיר הני, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, אורלי נוי, עורך דין נטע עומר שיף, ואדם שנער. אז שוב אני מודה לך מאיה, ולהתראות בשבוע הבא. תודה רבה.